אז אנחנו בפרק י"ד, ספר יהושע, פרק י"ד. זה פרק קצר, בסך הכל יש בו... כן, יש בו בסך הכל 16 פסוקים. 15, ט"ו, ט"ו זה 15. 15 פסוקים, זה כל הפרק. אני רוצה לקרוא אותו פעם אחת. בצורה הפשוט... יותר פשוטה, לפי הפירושים היותר אה, יש... פשוטים, ואחרי זה אני אה, ארצה ללמוד אתכם, אה, ללמוד אותו ביחד איתכם אה, בצורה שהיא אה, אולי יותר אה, מעניינת, קצת יותר דרמטית, אה, לא בטוח שנכונה, אה, אבל, אה, אבל מעניין, אני השקעתי איזה שעה היום בלחפש מדרשים שכן יתמכו בה, ולא הצלחתי למצוא. אז... אז <laughs> אז בסדר, עדיין, אני חושב ששווה יהיה להגיד את מה שאני אומר, אבל תיקחו את זה עם הרבה מלח. אז ככה, אז אנחנו נתחיל, קודם כל נקרא את זה בצורה... אז אני אומר עם סחוג, אני אומר, תיקחו את זה. כן, כן. אז בקיצור, נתחיל עם הצורה רגילה, כדי שאם מישהו נרדם מחר, כפחות שיקבל בהתחלה את הקריאה הפשוטה של הפרק. יפה, אז בואו נתחיל. ואלה אשר נחלו בני ישראל בארץ קנן, אשר ניחלו אותם אלעזר הכהן ויהושע בן נון וראשי אבות המטות לבני ישראל בגורל נחלתם, כאשר ציווה השם ביד משה לתשעת המטות וחצי המטה. אז לאחר שבפרק י"ג ספרנו את כל המקומות שיהושע ניצח בהם, סליחה, הפוך, בפרק י"ב ספרנו את כל המקומות שיהושע ניצח, ניצח בהם, בפרק י"ג ספרנו את כל המקומות שהוא לא קבע. לא קבע, שהארץ הנשארת, ועכשיו פרק י"ד הגיע הזמן לעשות את החלוקת השלל. כי אנחנו יודעים, ככה חז"ל לימדו אותנו, שבסך הכל... הכל לספר יהושע מתאר תקופה של 14 שנה, שבע שנות כיבוש ושבע שנות חלוקה. שבע שנות הכיבוש בעצם מסתיימות בפרק י"ב, ואז ההמשך של ספר יהושע הוא באופן עקרוני עם כל מיני דברים נוספים, שבע שנות החלוקה והסיום של יהושע. זה בעצם מה שנשאר לנו, ולכן יש פה עכשיו בעצם את חלוקת הארץ. לכמה שבטים צריך לחלק את הארץ, להנחיל, כמו שהלשון פה? תשע וחצי, איך נהיה תשע וחצי? כי אנחנו מתחילים עם שני מסער, ואז כי נתן משה, פסוק ג', כי נתן משה נחלת שני המטות וחצי המטה מעבר לירדן, נכון? אז ראובן, גד וחצי שבט המנשה קיבלו מעבר לירדן, וללוויים לא נתן נחלה בתוכם, אז מבני יעקב נשארתי בסך הכל עכשיו עם שמונה וחצי. אז איך אני מקבל עוד אחד? כי היו בני יוסף שני מטות, מנשה ואפריים. כראה יעקב בפטירתו אמר ליוסף לי שהוא יהיה כמו שניים. אז אתם זוכרים, בעצם הוא נתן לו את הבכורה, הוא לקח את הבכורה מראובן, הוא אמר לו פח אז אל תותר, אתה לא מקבל את החלק היתר שבדרך כלל בכור מקבל, ובמקום זה הוא נתן אותו ליוסף. כשהוא אמר לו, שני בניך, אפרים ומנשה, כראובן <שמע> ושמעון יהיו <שמע> לי. התוצאה של הדבר הזה זה בעצם, בלי להגיד את זה בקול, המשמעות של זה בעצם זה לתת את הבכורה ליוסף. הרי זו המשמעות של בכורה, שאתה מקבל עוד חלק אחד בירושה. אז <שמע> אם כך... Uh, בעצם הוא, זה מה שנאמר פה, כי היו בני יוסף שני מטות מנשה ואפרים, ולא נתנו חלק ללוויים בארץ, כי אם ערים לשבת ומגרשיהם למקניהם ולקניינם, זה כאשר ציווה השם את משה כן עשו בני ישראל, ששבט לוי, וזה כבר דיברנו, זה גם בפרק הקודם, שהם לא מקבלים uh, שטח נחלה משלהם בארץ, השם הוא נחלתם. <אח> אני כמעט אומר את ההמשך של היזכור, כן? <laughs> בגנדנטי מנוחתם, או לא לפני זה, כן, אז, אז השם הוא נחלתם של הלוויים בארץ ישראל, ויח, ויחלקו את הארץ. עכשיו, מה שהיה הפסוק המתבקש אחרי הפתיח, ההקדמה הזאת, תדלגו שנייה אחת לפסוק הראשון של פרק ט"ו,

ואנחנו נתחיל לעבור על הנחלות, שנדע איפה החלקים של כל שבט, ונשתדל לדבר גם קצת אולי על התהליך של החלוקה, איך הוא קרה, יש איזה הרבה דעות בין החכמים, אני לא ניכנס להכל, זה שיעור של שעה וחצי, אבל לפחות את הדעות המרכזיות, אני מקווה בלי נדר שנזכיר אותן ונסביר מה עומד מאחריהן. אז זה מה שהיה צפוי שיקרה, נכון? אחרי הפתיח, שהגיע הזמן לחלק את הארץ, אז אני מצפה שיתחילו לחלק את הארץ. אבל פתאום... זה כמו, אתם יודעים שהיה נהוג פעם, בעיקר באירופה, היה מנהג שהיה נקרא זכות העיכוב. מה זה זכות העיכוב? היו מגיעים, תפילת שחרית בבית הכנסת בשבת, והיו מגיעים לקריאת התורה, אם היה מישהו שיש לו טענה כנגד הקהילה, או כנגד מישהו בקהילה והרב או בית הדין לא עוזרים לו, היה מותר לו לעכב את קריאת התורה ולהרצות את הטענה שלו, ועד שהרב לא מתייחס לטענה, אז אסור להמשיך בקריאת התורה. זו הייתה תקנה מאוד מפורסמת, אה, כמו, יש את זה תקוד, ב, תקוד. בסנאט האמריקאי, לא, איך הם קוראים לזה? פיליבסטר. אז... זה תקנה עצום? לא, אני אפילו לא, אני לא מק, מספיק מכיר, <אח> אני, אני רק אתן את זה פה כדוגמה, לא בדקתי לפני, לכן אני, אני משתדל לבדוק מה שאני מדבר, אז אני לא רוצה אה, אה, להגיד יותר מזה, אני יודע שהיה זה נקרא זכות העיכוב, זכות הטענה, ו, אה, והיה ככה אפשר לעכב את התפילה, ממש, אה, כי אחרת לא היה אפשרות לאדם העני והמסכן, לא הייתה לו דרך. כן, היום הולכים, סוגרים את איילון, שורפים פה, עוצרים שם, אבל זה היה הדרך, היו חוסמים את התפילה, חוסמים את קריאת התורה, עד שהרב היה מתייחס, או הבית דין, או טובי העיר, או מי שאמור להתייחס. עכשיו, יכול להיות שהיו דוחים את הטענה, אבל זה היה מול כל הקהל. זאת אומרת, אז אחרי ש... זה היה מה שנקרא בשקיפות. ואחרי שזה נעשה, אחרי שניתן היחס, היה אפשר להמשיך. לקריאת התורה, יש הרבה שוטים ותשובות, מתי מותר לעשות, מתי אי אפשר, מה נקרא תגובה נכונה, מה לא. <תגובה> זה כבר רצון מהתגובה, מה... אז, <יש, תגובה> אז זכות הערעור מסתיימת אצל הרב המקומי. מעבר <תגובה> לזה הוא יכול <תגובה> לשלוח שאלה לאיזה לא פוסק הדור או משהו, אבל כן, הוא לא יכול, אחרת הרי לא יהיה לזה סוף. <תגובה> <תגובה> נכון, אז, אז, אז זה נעצר אצל הרב המקומי. ההלכה לא הכירה בבית דין גדול ערעורים, עד שהוא קם פה... בארץ ישראל, לפני המדינה, הבריטים הכריחו בעצם את הרב קוק להקים בית דין גדול לערעורים. הם אמרו, אתה חייב שיהיה לך ערכאת ערעורים על בית הדין. ההלכה באופן עקרוני לא היה לה דבר כזה. מהיום כמובן בית הדין הגדול לערעורים הוא שם דבר, אבל, אבל זה היה דבר חדש. אז אחרי שהרב פסק את מה שהוא פסק, וזה נגמר העניין, יכלת לשלוח אם אתה רוצה מכתב ל... לה... כמו שאמרתי, אז בדור של הנודע ביהודה, תשלח לנו את הנודע ביהודה, אתה תשלח לפוסק הכי גדול של הדור, תקווה שאולי הוא יהיה לטובתך, אבל כמובן שזה בדרך כלל לא, לא, לא דברים שקרו. אוקיי, אז, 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 אז למה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה על בית הכנסת? כי זה בדיוק מה שקורה. יהושע בא לחלק את הנחלות, ופתאום מה קורה? ויגשו בני יהודה אל יהושע בגלגל. ויאמר אליו כלב בן יפוניה הכניזי, אתה ידעת את הדבר אשר דיבר השם אל משה איש האלוקים על אודותיי ועל אודותיך בקדש ברנע. בן ארבעים שנה אנוכי בשלוח משה עבד השם אותי מקדש ברנע לרגל את הארץ. ואשב אותו דבר כאשר עם לבבי. ואחי אשר עלו עמי המסי יו. זו מילה במשקל ארמי. זה מאוד מעניין. כמובן בעברית איך אנחנו אומרים? המסו. המסו. גם משה רבנו השתמש בזה, כששניים וחצי השבטים באו ואמרו, ש... ואמרו שהם רוצים להישאר בעבר הירדן המזרחי, אז משה רבנו אמרה, אתם לא זוכרים את אבותיכם, תרבות אנשים חטאה, והמסו את לב העם. אז פה למה תמיסו את לב העם? או למשל, מי שאנחנו אומרים, הירא ורח הלבב ישוב לביתו, ולא ימס את לב אחיו כלבבו. אז הם, המילה בעברית, כלב משתמש פה, פה, מסיבה שאני אולי אדבר עליה בהמשך, משתמש בלשון ארמי דווקא, במשקל ארמי, כמו יעתיו, המסייו. כן, יעתיו כל לעובדיך, זה גם, זה לא מילה בעברית, אנחנו משתמשים כמובן בתפילה הידועה, אבל בקדר, ייתנו לך כתר מלוכה בתפילת ימים נוראים, אבל זה מילה בארמית, כן, כמו את המלאך המוות, נכון, באחד גדיה, כן, אז יעתיו, אז זהו, כן, המסייו. אז אם שיאו את לב העם, ואנוכי מילאתי אחרי השם אלוקיי. אז הוא כמובן מתייחס פה לאותה אפיזודה מפורסמת הידועה כחטא המרגלים. כמובן, כלב בן יפונה. והוא אומר, אתה זוכר, יהושע, השם דיבר אודותיי ואודותיך, איפה שניהם? הם סחבקים מהפלמ"ח, כן? איפה, איפה היינו ביחד כששלחו אותנו ביחד באותה משימה של המרגלים, ושאר המרגלים המסו את לב העם, ואנוכי מילאתי אחרי השם אלוקיי, וישבע משה ביום ההוא לאמור, אם לא הארץ אשר דרכה רגלך בא, לך תהיה לנחלה ולבניך עד עולם. כי מילאת אחרי השם אלוקיי, ואתה, הנה חיה השם אותי, כאשר דיבר, זה 45 שנה, מאז דיבר השם את הדבר הזה אל משה, אשר הלך ישראל במדבר, ואתה הנה אנוכי היום, בן 5 ו-80 שנה. זה היה בן 40, כשהוא שלח אותו להיות מרגל, ועכשיו עברו 45 שנה. איך עברו 45 שנה? כי עברו, זה היה בשנה השנייה שמשה <שמע> שלח את המרגלים. אחרי זה הם היו 40 שנה במדבר, כלומר 38 שנה, השלימו 40 שנה במדבר, זה 38 שנה, ואמרנו עוד 7 שנות כיבוש, יוצא ביחד 45. אז זה, זה ככה הגענו ל-45. פיקס, נכון? יפה, הכל מסודר, חלק. אז הוא בן 85 שנה, זה יפה. אדם בן 85 שנה מגיע, ומה הוא אומר? עודני היום חזק, כאשר ביום שלוח אותי משה. ככוחי אז, הוא וככוחי עטה למלחמה, ולצאת ולבוא. כן? Ee, ואתה, תנה לי את ההר הזה אשר דיבר השם ביום ההוא. איזה הר הוא מתכוון כמובן, איזה הר היה שכלב הלך אליו, ויעלו בהר, נכון, ויבוא... כלב חברון, לא כתוב כלב, כתוב יבוא חברון, אבל כתוב ביחיד ויבוא. אז מכאן חז"ל דייקו שכולם עלו בהר, אבל רק כלב נכנס לחברון. אז אני הלכתי לחברון, כי אתה שמעת ביום ההוא. כי ענקים שם, והרים גדולות בצורות, אולי השם אותי, כלומר אותי, עוד פעם, זה, זה מאוד מעניין, המשקלים שהוא משתמש בהם. כמובן, אותי פה צריך לקרוא את זה איתי, איתי בדיוק. ואולי השם אותי. והורשתים כאשר דיבר השם. ויברכהו mm. יהושע וייתן את חברון לחלב בן יפונה לנחלה. על כן הייתה חברון לחלב בן יפונה כנזי לנחלה עד היום הזה, יען אשר מילא אחרי השם אלוקי ישראל. בשם חברון לפנים קריאת ארבע, האדם הגדול בענקים הוא, והארץ שקטה ממלחמה, גדול. כי זו בעצם המלחמה הגדולה האחרונה. זה היה כבר נכבש? לא, זה לא נכבש. הוא היה צריך, בעצם, לכן הוא אמר, אני חזק כמו בן 40. נכון, כלומר זה מובא כן, זה דבר פשוט. על כן הייתה חברון לחלב, אבל תכף נראה שזה הרבה יותר מסובך באמת ממה שכתוב כאן. אז חברון, כן, חברון נמצאת בהרי חברון, נכון, שכתוב שכשיעקב משלח את יוסף, כתוב שהוא משלח אותו מעמק. חברון, וזה באמת פסוק מאוד מאוד משונה וקשה. ו ו וחז"ל אומרים שזה עמק שם, זה עצה עמוקה. שהקדוש ברוך הוא רצה שיוסף ילך על... באמת, זה, זה מאוד קשה. כמובן, אפשר להגיד ש... Yeah. כן, יש הר ו ולידו יש בקעה, וכנראה שיעקב ישב בבקעה שליד ה ליד ההר. מכל מקום, הקריאה הפשוטה היא פשוט הקריאה הפשוטה. זאת אומרת... כלב uh, uh, מגיע, מזכיר ליהושע את אותו עניין יפה עם המרגלים, ו, ו, ואז יהושע אומר לו, בטח אם הקדוש ברוך הוא הבטיח, אז זה מה שנעשה. והוא נותן לו את חברון, ועשה טוב, וזה נגמר הסיפור. כן? יפה, נכון? סיפור יפה. אבל כמובן שזה הרבה יותר מסובך. מה שאני, אני עדיין לא בהצעה הרדיקלית, עכשיו אנחנו עדיין בהצעה שהיא לפי פרשני הפשט. יש כמה בעיות עם ההצעה הכי פשוטה, מה ש... רגע, פשוט קראתי את הפסוקים. למשל, בעיה אחת, למה כתוב, ויקשו בני יהודה אל יהושע בגלגל, ויאמר אליו כלב בן יפונה הכניזי? מה בני יהודה עניינם לכאן? הרי כלב בא לדרוש את מה שמגיע לו, כי הוא אה, לא, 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 לא הלך עם המרגלים. מה זה שייך? לשאר בני יהודה. אז נכון, אז, אז יש כאלה שמפרשים, הם באו משום הכבוד. כבוד לכלב, כבוד ליהושע, כן, אז זה מין משמר כבוד כזה שבא ביחד איתו. אפשרי, אבל בואו נמשיך. ואז הוא אומר לו, אתה ידעת את הדבר אשר דיבר השם אל משה איש האלוקים על אודותיי ועל אודותיך בקדש ברנע, אבל מכאן ואילך הוא מדבר רק על עצמו. נכון? בן ארבעים שנה אנוכי, והחי אשר עלו איתי, וישבע משה ביום בימו לאמור אם לא ארשה דרך אך רגלך בה. הוא לא אומר כלום על יהושע. למה הוא מתחיל בפסוק ואומר על אודותיי ועל אודותיך? סליחה, על אודותיי ועל אודותיך. אבל כל אלה הם שאלות קטנות. השאלה הבאמת גדולה היא, אני אתן לכם אתגר, איפה כתוב שמשה רבנו נשבע שהוא ייתן לו את המקום שהוא דרך בו? לא כתוב. אתה כבר יודע. אני אביא חומש. ואני אקרא ביחד איתם את הפרשה, בוא נראה. זה כבר לא כל כך רחוק מאיתנו בפרשות השבוע. ספר הבא, לא? כן, כן, פרשת שלח. אני מדלג על הסיפור עצמו, אולי נחזור אליו אחר כך על מה כלב עושה. אבל אה, כמו שכולנו יודעים, המרגלים מוצאים דיבת הארץ רעה, כל העם בוכה, יהושע וכלב מנסים לעודד אותם. <אז> וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. עד מתי לעדה הרעה הזאת אשר הם המלינים עליי את אלונות בני ישראל? אשר הם המלינים עליי, שמעתי. אמור עליהם חייני נאום השם, אם לא כאשר דיברתם באוזניי כן אעשה לכם, במדבר הזה יפלו פגריכם, וכל פיקודיכם לכל מספרכם, מבין עשרים שנה ומעלה אשר עלינותם עליי. אם אתם תבואו אל הארץ אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. ותפכם אשר אמרתם לבא זה יהיה ואביא אותי אותו וידעו את הארץ אשר מאסתם בה, ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה, וכולי וכולי ארבעים שנה. ואז הוא ממשיך ואומר, פה הוא לא אומר כלום, פה זה נגמר. אין פה שום דבר לגבי לגבי זה שיהושע או כלב יקבלו את החלק בארץ, ואין פה שום שבועה של משה. פה כתוב, ועבדי כלב עקב הייתה... נכון. שנייה, דילגתי על זה קצת. כן, עקב ימלא אחריי, תודה רבה, נכון. אז כמה פסוקים לפני כן, תודה רבה. ועבדי כלב עקב הייתה אוכל אחרת אמו וימלא אחריי. ואביאותי ולארץ אשר בה שמה וזרעו יורישנה. עכשיו, מה אפשר להבין את הפסוק הזה? אפשר להבין בשני אופנים. אפשרות אחת זה להבין, כמו, ש... כמו שכלב רוצה להבין, נכון? שמה הכוונה כאן? שהוא יקבל את הספציפית את חברון. מה האפשרות השנייה להבין? כמו כולם. כן, כמו כולם. כמו שכתוב אחרי זה ביחד עם יהושע. שכל השאר לא ייכנסו, והוא ייכנס. כן, וזה מה שנאמר כאן. ואבריק הלב, הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי, ואביאותי ולארץ אשר בה שמה. איזו ארץ? ארץ כנען, וזרעו ירשנה. את איזו ארץ? את ארץ כנען. הרי יהושע לא קיבל נחלה מיוחדת. הוא קיבל את הר הארץ. הוא נקבר שמה. <ק> כן, אבל זו הייתה אחוזה שלו. הוא, הוא לא קיבל חלק מיוחד בארץ בגלל שהוא <ק> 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 לא השתתף ב... בחטא המרגלים. בא בין נחלת... זה פשוט הייתה נחלתו, אחרת נחלת אפרים, נכון. עכשיו, בדברים, כשמשה רבינו חוזר על הסיפור, כמו שאמרתי לכם בוויכוח עם שניים וחצי השבטים, אז גם שם הוא אומר... זה כבר בפרק ה'. לא, אתה מדבר על זה שהוא חוזר על הסיפור. כן, כן, גם שם כתוב זו לתיק הלב בן יפונה ויראנה ולא אתן את הארץ אשר דרך בה. זה דברים פרק א', פסוק ל"ו. ויראנה ולא אתן את הארץ אשר דרך בה. עכשיו עוד פעם, הפסוק הזה מתפרש לשתי פנים, נכון? הוא יכול להתפרש, הארץ, הכוונה, עוד פעם, שהוא ייכנס לארץ כנען, זה יכול להתפרש כנחלה מיוחדת במקום שהוא דרך בה, שזה חברון. אבל יש פה גם... שבאו אליו שניים וחצי השבטים. זה במקום. כן, בדיוק. בסוף מקום. אז שמה... אה, נכון. כן, אתה צודק, נכון. אז שם הוא אומר, הם באים אליו, הם אומרים, אנחנו רוצים את שניים וחצי השבטים. לא, זה אני אמור להיות במצרים. שם הוא אומר, ואיחר אף השם ביום ויאמרו וישבה לאמור, אם יראו האנשים העולים ממצרים מבין עשרים שנה ומעלה, את האדמה אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב כי לא מילאו אחריי, בלתי כלב בן יפוניה כנזיף יהושע בן נון כי מילאו אחרי השם. אז, אז מה נאמר? שהם ייכנסו לארץ, לא כתוב פה שכלב מקבל איזשהו חלק מיוחד. לפי זה מסבירים חלק מהמפרשים שהיה ויכוח גדול בין שבט יהודה לבין כלב. כי בעצם כלב דרש לקבל חוץ מהחלק שלו את חבר... חברון הייתה חלק מהנחלה של יהודה. אז שבט יהודה רצו שזה יתחלק שווה בשווה בין כולם, כמו כל שאר הנחלה. כלב אמר, לא, חברון שייכת לי, וחוץ מזה מגיע לי עוד חלק בשאר הנחלה. כלומר, חברון מחוץ למשחק של הנחלות, וחברון זה לא רק חברון, חברון זה כנראה <מצל> כל, חבר... כן, כל הר חברון, אנחנו נראה בגולות עילית, גולות תחתית, האזור של עתניאל, זה, זה אזור גדול, זה לא אזור קטן. וזו הייתה דרישה של כלב. והגישה, כשניגשים שבט יהודה וכלב ליהושע, הם ניגשים כמחלוקת. ולכן הם ניגשים אליו. ואז יהושע אומר לו, אתה ידעת מה דיבר השם אודותיי ואודותיך, ומה הוא דיבר? עליי. רק עליי. ככה מסביר המלבים את הפסוק. הוא אומר, אתה זוכר שאודותיי ואודותיך, הוא אמר, ששנינו ניכנס לארץ. זה נכון, זה קיים. אבל כל הפסוקים שמדברים רק עליי, מה הם אומרים? שכלב ייכנס והארץ אשר דרך בה. עכשיו, אם היה רק את הפסוקים על כלב והארץ אשר דרך בה, אז היית אומר, הכוונה היא, כל ארץ כנען. אבל אם זאת הייתה הכוונה, אז יש כפילות בפסוקים. כי כשאני מוזכר ביחד איתך, יהושע, שמה הכוונה שניכנס לארץ כנען. אז כשכתוב עליי לבד שהארץ שאני אדרוך בה תהיה לי, מה זה כנראה אומר? שמגיע לי. לי. ולפי ההסבר הזה, יהושע מקבל את הטענה הזאת של כלב, מקבל את הדיוק, כן? כי זה לא כתוב כל כך בפירוש כמו שכלב מציג את זה. אבל מאחר והוא מוכיח, הוא אומר, דיבר אודותיי ואודותיך ביחד, אבל גם דיבר עליי לבד, אז מכאן זה מוכיח שאני כלב יכול להיכנס לתוך, mm -hmm. יכול לקבל את חברו. זו הדרך הקריאה היותר עמוקה של הפרק. שהיה פה ויכוח בין יהודה לבין כלב. ועכשיו אני רוצה להציע את הדרך השלישית, שכמו שאמרתי, אני, אני פורס אותה בפניכם, ואתם תחשבו מה אתם רוצים לעשות, מקבלים או לא. אני אומר לכם מה. האם מזכיר לכם הפסוק הזה, ויגש אליו, כן, איך קראנו את זה? ויגשו בני יהודה אל יהושע בגלגל, ויאמר אליו כלב בן יפונה הכניזי. יהודה. נכון. ויגש אליו יהודה. יהודה ניגש למי? ליוסף, ליוסף. מי פה השחקנים בדרמה שלנו? יהודה, כלומר כלב בן יפונה ושבט יהודה, ומולו אפרים. אפרים שזה יוסף. אני מתקשה להאמין שזה מקרה שמשתמשים פה במילה ויקשוק. נכון? זה, זה חזק, זו אותה סצנה, <אח> וזה אותו העימות בין שני השבטים שתמיד השאלה מי מביניהם יהיה בעצם המלך, נכון? בני יוסף או בני יהודה. הזכרתי מקודם את המעבר של הבכורה, שם זה מבני, רחל, מבני לאה לבני רחל. אבל באמת ראובן איבד את הבכורה, ומשם והלך מי שמייצג את בני לאה תמיד, זה יהודה. ומי שמייצג את בני רחל יכול להיות יוסף, אבל אם שאול למשל זה יהיה בנימין. ואז דוד ייקח ממנו. אז האימות בין יהודה לבין יוסף, או בין רחל לבין לאה, זה לא מתחיל ולא נגמר בפרק הזה. אם הקריאה הזאת שהצעתי הרגע נכונה, אז הוויכוח זה לא בין כלב לבין האנשים שלו משבט יהודה. אז זה לא רק כלב שמגיע בשביל עצמו ורוצה, מביא את אנשי יהודה כדי משמר כבוד, אלא יש פה אמירה נעימה. שמאחוריה מסתתר איום ברזל, כן, יש פה ברזל עם כפפה של משי, דרך אגב, בדיוק כמו יהודה שניגש ליוסף, מדבר בצורה מאוד יפה, בי אדוני, ידבר נדבר באוזני אדוני, אבל חז"ל כבר מזהים שמאחורי האמירות המאוד יפות האלה, מה מסתתר? הם אומרים לו, איום מאוד מאוד, הם אומרים לו, יהודה, אם, אני, אם אתה לא תעשה צדק, זה שקר מה שאתה עושה כאן, שאתה רוצה לכלוא את, את בנימין, ואם אתה לא תעשה צדק, אנחנו נהרוס את כל מצרים. עכשיו, יכול להיות שחז"ל ככה נתנו דרמה לא, לאיום, אבל כל מי שקורא את זה מרגיש שיהודה מבעבע, נכון? בעצם, בהיגש יהודה, בפני המלך, זה כבר חורג... בדיוק. ח... זה, לא זה, זה כבר חורג מכללי הטקס. בדיוק. בדיוק. וזה בדיוק מה שקורה פה. ואז זה משנה קצת את כל הקריאה. כי אם זה נכון מה שאמרתי עכשיו, תקראו עוד הפעם את הפסוקים. אז מה הוא אומר לו? אתה ידעת את הדבר אשר דיבר השם אל משה איש האלוקים על אודותיי ועל אודותיך, זה כבר, אמרתי, הם סחבקים מהפלמח. אבל בכל זאת, יהושע עכשיו, הוא הראיס, נכון? הוא המנהיג הגדול. מה, אתה ניגש אליו, אתה אומר לו, דיבר השם על אודותיי ועל אודותיך. אפילו בנימוס הכי בסיסי, אנחנו מתחילים ב... <אח> על אודותיך <אח> ועל אודותיי, נכון? חוץ מזה, גוף שלישי. לכאורה ליהושע יש אינטרס, בדיוק כמו שקראתי, הוא יכול להגיד, נכון, אתה צודק, אז גם אני לוקח. אולי גם אני לוקח, אבל הוא רוצה להגיד לו שמגיע רק לו ולא ליהושע. למה? כי מה הוא אומר לו? עכשיו, זה מדהים, הוא אומר על עודותיי ועל עודותיך, כי באמת שנינו נכנסנו וישר לא. ואז הוא אומר לו, בן ארבעים שנה אנוכי בשלוח משה עבד השם אותי מקדש ברנע לרגל את הארץ, ואשב אותו דבר כאשר עם לבבי, ואחי אשר עלו עמי, המסי עכשיו כבר אמרתי, יש פה לשון ארמית, אבל יש בה משמעות. המשמעות הדומה לעברית זה, המסו זה לשון רבים. המסי זה, כל אחד מהם בעצמו המיס. אתם מרגישים שמישהו חסר בסיפור? כן, אבל האמת שרק הלב הסע את ה... בדיוק, אני חושב גם שככה הדבר. ובעצם מה כלב מזכיר פה ליהושע, עוד פעם, בצורה מאוד עדינה. לא בולטת, קראנו את זה מקודם ולא שמנו לזה לב, אבל ברגע שאתה קורא לאט זה ברור. מה יהושע, מה כלב מזכיר ליושע? אני עשיתי. בוא נזכור מה היה הסצנה שם. כן, אנחנו יכולים לקרוא את זה עוד הפעם מבפנים. נכון מאוד, בוא נקרא את זה שוב, ונזכר, בוא נקרא את זה שוב, כי זה דבר די מדהים. כן, אז הם מגיעים. והם מתחילים לספר, ויספרו לו ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבשי, וזה פריה, אפס כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם מלידי הענק ראינו שם, עמלק יושב בארץ הנגב, וחיטיב ביבוסי והאמורי יושב בהר, הכנעני יושב על הים ועל יד הירדן, והיה כלב את העם אל משה. איפה יהושע? הוא כנראה שוקט, שותק. אז מה כלב עכשיו רומז, עוד פעם, בשימוש במילה הארמית הזאת? אני לא המסתי את לב העם, אחי אשר עלו עמי. אז עם מי זה אני, ומי זה אחי? היתר אמרו כל היתר. כן. מי זה כולל? אבל אני גם לא חושב, אבל כלב פה... הוא, הוא כן. ויעש <אז> כלב את <אז> העם אל <אז> משה ויאמר אלו <אז> נעלה וירשנו אותה <אז> כי יכול נוכל לה. ואנשים אשר עלו עימו אמרו לא נוכל לעלות אל העם כי חזק הוא ממנו ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה בני ישראל וכולי וכולי וכולי. ותישא כל העדה ויתנו את כולם ויבכו העם בלילה ההוא. אנחנו לחזור לו מתנו בארץ מצרים או במדבר למה מתנו. ויאמרוי שלכב ניתנה ראש ונשוב במצרים. ואז סוף סוף יהושע בן נון וכלב בן יפונה מן התרים את הארץ קרעו את בגדיהם ויאמרו אל כל הדת בני ישראל לאמור הארץ אשר עברנו בא לתור אותה טובה הארץ מאוד מאוד. מת. מתי יהושע <אז> סוף סוף עומד על שלו? כאשר האנשים אומרים ניתנה ראש לשוב במצרים. וזה הנקודה שזה הקו האדום שהוא לא מוכן לעבור. אבל כל זמן שהם לא עברו את הקו האדום הזה יהושע אני בטוח שהוא לא היה ממוציאי דיבת הארץ רעה, חסוכי, ברור שלא. כתוב בפירוש שכל מוציאי דיבת הארץ רעה מת. מתו. אז ודאי שהוא לא הוציא דיבת הארץ רעה. אבל הוא בחר בשתיקה טקטית. כלף כבר עמד שם וצעק, ויהושע שתק עד לרגע שבו, וזה לקח כמה שעות לפי הפסוקים, נכון? לפי שקראתי הרגע. כל שנה שקוראים את זה, ואני, אני חושב, תמיד, למה זה רק שמה, כן? אז הנה, עכשיו אתה רואה, עכשיו אתה רואה שכלב, הוא מעלה בדיוק, הוא אומר לו, אני קיבלתי חלק בארץ כי רוח אחרת הייתה עימי, אתה הצטרפת מתישהו. אופורטניסט. לא חסר, לא הייתי אומר את זה, לא הייתי אומר את זה, עדיין הוא היה צריך לצאת נגד כל המרגלים, זה לא שזה היה קל, אבל, אבל כלב היה זה שצעק ראשון. ולכן אומר כלב, לי מגיע חברון, עכשיו תראו, יש פה איזה עקיצה, כן, מה שאנחנו קוראים לו בתימון, קוראים לזה שטוך, נכון? כן. אז תראו את פסוק, את פסוק, כן, פסוק יב. מה אומר כלב, סליחה, בוא נתחיל מי"א. עודני היום חזק, כאשר ביום שלוח אותי משה. ככוחי אז וכחותכי עטה למלחמה ולצאת ולבוא. עכשיו תקראו את זה עוד הפעם, אבל על הרקע של איזה פסוק? בדיוק, בדיוק. פסוק, פרק י"ג, פסוק א'. ויהושע זקן בא בימים, ויאמר השם אליו אתה זקנת באת בימים, והארץ ישרה הרבה מאוד לרשתה. מה כלב אומר לו? אם אני הייתי פה המנהיג, אז זה לא היה קורה. נכון? זה, זה ברור. שוב, אני חושב, מה זה זה ברור? אני מודה שלא הצלחתי למצוא מישהו במדרש שאומר את זה. אבל אחרי, ש... ברגע שאתה קורא את ויגש ככה, האם זה לא עולה מתוך כל הפסוקים כאן? הוא אומר לו, אני עוד חזק! עודני, אני עוד חזק! כאשר ביום שלוח משה ו... אותי. ומה זה לצאת ולבוא? משה רבינו בסוף אמר לו, לא אוכל לצאת ולבוא לפניכם, ולכן אני שם את יהושע. אבל הנה, אומר כלב, הנה יהושע, גם לא יכול לצאת ולבוא. חבל, חבל שמבין שני המרגלים שנשארו נאמנים, בחר משה ביהושע, ככה אומר כלב עכשיו, הוא לא אומר את כל זה כמובן, אבל מה פה עומד? אם אתה לא תיתן לי את הקרקע, אז אנחנו נצטרך לפתוח את כל, ה, את כל הספרים. ואני לא יודע, אומר כלב, אם זה כדאי לך. עוד פעם, כל זה לא נאמר כמובן בגלוי, אבל עובר פה בזרם תת-קרקעי. ואתה התנה לי את ההר הזה, עכשיו תראו את העקיצה הבאה, אשר דיבר השם ביום ההוא, כי אתה שמעת ביום ההוא, כי ענקים שם. מה זה אתה שמעת? אתה, אתה שמעת, ומה אני, אומר כלב? אני ראיתי. אתה יודע למה? כי אתה שמעת, יהושע, ומה עשית? נשארת בחוץ, יחד עם שאר המרגלים. ומה אני, כלב, עשיתי? אני נכנסתי לחברון, נכון? ויעלו בהר. ויבוא עד חברון, ויבוא, ביחיד, רק הלב. אתה נשארת בחוץ. אז אתה שמעת שיש ענקים. אני כבר ראיתי שם בחברון. אני ראיתי אותם. אני ראיתי אותם, ואני יודע שאני יכול להילחם בהם. אני, אני צעיר, 85, אני יכול להילחם בהם. ועכשיו, זו הגדולה של יהושע, אני חושב. ויברכהו יהושע, וייתן את חברון לקלב בן יפונה לנחלה. יש פה קריאת תיגר לא פשוטה על יהושע כמנהיג. אבל יהושע, ופה אני חושב, פה עכשיו צריך לעשות איזה, איזה U-turn, כי עד עכשיו, אה, אני חושב, יחד עם הפרק, ראינו את הכוח של כלב, באמת יש לו הרבה מה... מה... <laughs> כלב <laughs> היה... <laughs> כן, יש לו זכויות גדולות. יש לו זכויות גדולות. אבל צריך להבין משהו על יהושע. באמת, למה משה בחר את יהושע ולא את כלב? שאלה? הרי באמת, לבחור הכלב היה יותר אה, עוצמתי. לא <laughs> משמן יהושע ידע, אז זה קשור לזה, yes. יהושע ידע להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. כך אומרים לנו חז"ל, שמשה רבנו רצה איש על העדה, okay. יפקד השם אלוקי okay. כל הרוחות איש על העדה. מה זה אלוקי כל הרוחות? אמר משה, תן להם מישהו שיודע להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. כלב היה אדם חזק ביותר. אבל כדי להיות מנהיג, לא מספיק שאתה תהיה טיפוס כזה, הרב מדן קורא לזה ג'ינג'י. לא מספיק שאתה תהיה ג'ינג'י כזה ש... שמוכן ל... ל... לצאת נגד כולם. אי אפשר להנהיג אם אתה יוצא נגד כולם. יהושע היה לו את הכוח הזה לדעת לספוג, לקבל, אבל גם לשים קו אדום. כל זמן שהוא חשב שהוא יוכל איכשהו לרכב על הגל. של המרגלים, ועדיין להזיז את זה למקום חיובי, הוא לא רוצה לפוצץ את זה, כי מה יעזור לפוצץ? הרי מה יהיה הסוף אם הוא יפוצץ את זה? אם הוא יגיד לו, אתם שקרנים, לא יגידו לו, אתה שקרן, ואז אין שום סיכוי שהוא יצליח לשכנע אותם להיכנס לארץ. אבל אם הוא יגיד לו, לא, אתם צודקים, באמת זה עם חזק, אולי נשאר פה עוד חודש במדבר ונעשה מחנה אימונים, לא, אפשר היה לחשוב, כל מיני פתרונות יצירתיים. Sprechen, כל זמן שהם לא אמרו שהם יחזרו למצרים, שהם לא עברו את הקו האדום שהוא קבע, יהושע היה מוכן להמשיך. זה גדולה של מנהיג. הגדולה של מנהיג, לשים אין ספור קווים אדומים, ואז כל דבר שמישהו עושה להתפוצץ עליו, זה לא מקדם שום דבר לאף אחד. החוכמה של מנהיג זה ללכת עם הציבור את איפה שאפשר, ולהנהיג אותם, זה המשמעות של להנהיג, להנהיג אותם למקום הנכון, ואם צריך ש... לשים קו אדום, לשים קו אדום. וזו הייתה הגדולה של יהושע. משה רבנו ראה את הדבר הזה, ולכן הוא בחר את יהושע. עכשיו, לכלב... עוד פעם, כלב היה משבט יהודה, easier. ואין ספק שהוא ציפה... המדרש משה סימן את יהושע עוד לפני שהוא שלח אותו. אני חושב שהוא הוא היה משרת באוהל, כי הוא ראה בו את האיכויות האלה. עצם האיכות הזאת של אדם שקם מוקדם, למרות שהוא כבר היה מבוגר, גם יהושע, יהושע הוא יותר מבוגר מכלב. כלב בן 85, יהושע בן 100 ומשהו. אז יהושע יותר מבוגר, אבל הוא עדיין היה מסדר את הספסלים. ראית בו תכונה של אדם שיודע להסתדר עם הבריות. הרב מדן מאיר, גם מערה מאוד יפה, אז באמת כלב קיבל את, את, אזור, את אזור חברון, מה שנקרא נגב הכלב. ומי אחרי זה גר שם? מי, מי כתוב עליו? הכלבי. מי הוא הכלבי? <אז> על <אז נבל הכרמלי. כתוב שהוא הכלבי. אז נבל הכרמלי הוא מבני בניו של כלב. התכונות אופי של נבל, מי זה היה נבל? אני אזכיר בשנייה אחת. בדיוק, עלה של אביגיל, ומי שנכנס לסכסוך לא פשוט תודה. עם דוד. תקראו שם את... אין עלינו עכשיו את הזמן, כבר ארבע דקות לסיום, <laughs> אבל <laughs> אם נסתכל, אם נסתכם, היינו מסתכלים שם דקה, מה הייתם רואים? ما, מי זה נבל הכרמלי אז? הנביא לא חוסך ממנו ביקורת, הוא אומר, הוא נבל הוא, נבל שמו, ונבל הוא, ומעשיו כשמו, <laughs> בסדר. <laughs> אישרה מעללים, כתוב עליו. אישרה מעללים. אבל הוא היה, הוא היה אדם קשה מאוד, זה מה שבו. הוא חי שם, באזור הספר, כן, באזור שהיו בו שוסי מדבר, שהיו תוקפים, כן, שהיו תוקפים את השטח שלו, זה הכרמל, זה לא החיפה. כרמל, הכוונה, כמו היישוב כרמל, מעון, כרמל, האזור של גב ההר. דרום ההר יוצא. כן, דרום ההר שם. וה... והוא עומד כנגד האנשים האלה, כנגד השוסים האלה. ומבחינתו, דוד והגדוד שלו, זה רק עוד איזה קבוצה שבה... לשדוד אותו. עכשיו, זו הייתה טעות חמורה, כי בעצם דוד ואנשיו היו אלה שהגנו על הרועים שלו, והיחס והתח... המזלזל שלו ללא ספק הצדיק <עכשיו> את מה שקרה שם בסוף. אבל התכונה הזאת של קשיות, של יכולת לעמוד מול כולם, לא אכפת לו מאף אחד. זו תכונה שהיא באה לו בירושה מכלב. עכשיו, כלב היה צדיק ולקח את הדבר הזה למקומות טובים נגד המרגלים. נבל, אי אפשר להגיד עליו את הדבר הזה, והוא יידרדר איתה לאן שהוא יידרדר. אבל מה שרואים מכאן זה את אותה תכונת אופי, כן? את הקשיות עורף, את ה... אני לא יודע מה השם כלב, אבל אם הוא קשור, זה לא, קש... לא סביר שזה קשור לכלב, כי כלב היה חיה מאוד מגונה אצל... ביהדות, אה, ב... ואצל <חזל>, חז"ל, וגם אצל... מסתבר שגם אצלם. אבל אם זה קשור, מה כתוב על הכלב? הכלבים עזי נפש, נכון? בישעיה. הכלב הוא קשור לעזות. הכלב, כן, התכונה החזקה ביותר אצל כלב היא התכונה של העזות. רוח אחרת הייתה עמו, כן, המוכנות לצאת נגד כל המרגלים. המוכנות פה לעמוד מול יהושע, להביא איתו את... עכשיו, הוא מביא איתו את האנשים. תחשבו איך זה נראה, כן, ויגש אליו, כשהוא ניגש עם כל האנשים של יהודה ככה מסביב, זה העובדה שהפרק אפשר לקרוא אותו בשתי צורות, או כצורה מאוד מכבדת. אבל או כצורה, כמו שאמרנו, עם אגרוף ברזל מתחת לכפפה של משי, זה בדיוק מייצג את ההגעה הזאת שלו ליהושע. אנחנו מדברים פה על אדם שיש לו עזות מאוד גדולה, נחישות מאוד גדולה. באמת זה מאוד מתאים למישהו שיהיה מפקד 101, כן, או יהיה איזשהו אלוף פיקוד אפילו אולי. או משהו כזה, ולכן באמת יהושע נותן לו בשמחה שתלך לחברון, תתקוף שמה, תחזיק <חיר> את הגבול ואיבר ויברכהו. אבל אדם כזה לא יכול להיות מנהיג של האומה. ולכן בסופו של דבר, באותו הדור המנהיג הוא באמת משבט יוסף, והמנהיג הוא דווקא יהושע. אז אנחנו נעצור כאן, אני חושב שזה פרק מרתק עם הרבה מאוד השלכות. אנחנו נמשיך בעזרת השם בשבוע הבא, יום ירושלים. שמח שנייה, שבוע הבא זה שבועות. כן. אז כן. אנחנו נמשיך בעזרת השם בעוד שבועיים. ש... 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 שבועות, לא, לשליש... לשליש... שלישי, כן. שלישי בלילה, אז הלל, מה אתם אומרים? אז הלל... אפשר? בל... לא, אבל אין לא... לא, השאלה היא מהציבור, אני חושב שאני אוכל להעביר. לי זה יהיה אוויר, הציבור יכול להגיע? כן, כן. אם הציבור יכול להגיע, אז יש. שבוע הבא, ביום שני, בעזרת השם, שעה שמונה ורבע. אתה לא בונה סוכה, אתה מכין אבל עוגת גבינה.